להיות, סליחה לראות מרצופים חדשים פה. אני הולך לדבר על משהו מאוד מאוד קצר, שזה בעצם משהו שקרה לפני שבועיים, אחד הפחדים הכי גדולים בביטקוין, אפשר להגיד שהתממש, שזה בעצם פורק, פיצול של רשת הבלוקצ'יין לשניים. זה קרה כתוצאה מאיזשהו באג שהיה בגרסה 0.7 של ביטקוין, ולא התגלה, כי אף אחד לא חשב לבדוק את זה, אף אחד לא חשב לנסות ולנסות לייצר בלוקים לא נכונים. ובגרסה 0.8 של ביטקוין, זה תוקן. בגרסה 0.8 של ביטקוין הצליחה לייצר איזשהו בלוק שהיה יותר גדול ויותר כבד מבחינת משקל לגרסה 0.7 והגרסות הקודמות של ביטקוין. כתוצאה מזה נוצר פורק, בעצם מדמה מאוד את מצב של התקפת 51% על הביטקוין. מישהו בא ומנסה לייצר רשת, סליחה, שרשרת נפרדת של בלוקים שמכילים אינפורמציה טרנזקציה. ואנחנו צריכים להתמודד עם זה. הדבר הזה התגלה בסביבות 2 בלילה ראשון ישראל. אני לא ישנתי באותו רגע, אני גם לא המשכתי לישון כל 4 שעות עד שזה תוקן. ובאותו רגע שזה התגלה דקות ספורות מהרגע שזה קרה, אנשים התחילו לדבר על זה ולנסות להבין מה גורם לזה ואיך לתקן את זה. לקח בסביבות 3-4 שעות עד שבעצם זה תוקן. שבמהלך ה-3-4 שעות האלה היו עליות ומורדות גם בהרגשה הכללית של קהילת הביטקוין בעולם, וגם המחיר שבאותו רגע היה בגבול או לפחות מאוד קרוב ל-all-time high, ל-C שלו, של $49 לביטקוין. ב-3-4 שעות האלה שבו היה פורק בבלוקצ'יין, המחיר צנח מגובה של $49 ל-$37. זה היה נראה כאילו שזה סוף העולם, ביטקוין הסתיים. אנשים מוכרים, נבהלים. ואחרי שתקנו את זה, שדרך אגב תקנו את זה על ידי סך הכל, הודיעו לכולם, לכל המיינרים, הודיעו להם שצריך להשתמש בגרסה 0.7 ולא 0.8, עד להודעה חדשה לפחות. אחרי שהודיעו להם, התקלה תוקנה. כל הטרנזקציות שהיו, חזרו לפה. כל מי ששלחתי כסף, קיבל אותו. דבר כזה, אם זה היה קורה בתוך מערכת הפיננסית הקיימת שלנו היום, עם הבנקים והמחשבים הסגורים, הדבר הזה לוקח ימים, שבועות, חודשים אפילו, עד שזה היה מתוקן. ופה, מערכת מבוזרת, ללא ראש, ללא שליטים, ללא אחראי, תקנה את עצמה מתקלה מאוד מאוד מסוכנת שיכולה לגרום למפלה מטורפת בכל המערכת הזאת בעצמה ובתוך שעות ספורות. והיחידים שהפסידו כסף במקרה הזה הם לא אנחנו הצרכנים, שזה בדרך כלל מה שקורה כשהבנקים עושים טעויות, אלא אלה שלא הקשיבו להוראות או לא היו מעודכנים, המיינרים בעצם, שהמשיכו והשתמשו בגרסה 0.8, שכאשר הם המשיכו לייצר בלוקים שלא תואמים לגרסאות 0.7 ומטה, הם בעצם איבדו את הביטקוין שהם יצרו. זהו, זה כל מה שרציתי להגיד על הנושא. מי זה אמרו? אז זהו, זו שאלה מאוד טובה. בדרך כלל אין מי שיגיד את זה, אין ראש. זאת אומרת, הקהילה התאספה, כמו שאנחנו יושבים פה, ואמרו, אוקיי, יש בעיה. מה הבעיה? מה גורם לבעיה? אחד בודק את זה, אחד בדק את זה. כלום, מצאו מה גרם לבעיה. ואחרי שמצאו מה הבעיה, באו אנשים, כמוכם כמוני, והציעו בעצם רעיונות איך לפתור את זה. וזהו. הכל באונליין, הבעיה בתכלס נפתרה כשעה וחצי, שעתיים לאחר שזה התגלה. הרשת חזרה לעצמה כעבור 4 שעות. כלומר, לקח כמה זמן עד שהאינפורמציה ש... היי חבר'ה, אנחנו צריכים להשתמש בגרסה יותר השנה של ביטקוין, הופצה לכל קהילת הביטקוין. אבל את הגלת הפנטו של שעתיים ופחות. מודיעים להם. יש מקום שנקרא bitcoin.org, שזה בעצם, בוא נגיד, כיכר העיר של ביטקוין, ששם כל מי שרוצה להתעדכן, לעדכן, לשמוע חדשות, או להציג חדשות, להציג מוצרים, אגב, חשוב שכולכם תכירו את המקום הזה. כל מי שרוצה להכיר את המקום הזה, סליחה, כל מי שרוצה להגיד משהו לגבי הביטקוין או לעשות משהו בנושא של הביטקוין, הולך לשם. זה כיכר העיר של הביטקוין. אז שם כל החבר'ה התאספו, יש גם אגב ערוץ ה-IRC,
שבו אנשים גם אותו דבר מדברים, שהוא מאוד פעיל והרבה קצת שונה מאחור, אבל זה אותו סגנון. יש שני מקורות עיקריים, ולשאלתך, ביטקוין טוק זה פורום פתוח, יש לו מנהלים, אבל הם מנהלים את ה... בוא נגיד את תרבות דיון בפורום ולא את מה אומרים ומה לא. אני רוצה להגיד שלעיקרון מה שהיה שם זה לא היה איזשהו שינוי בפרוטוקול, זה היה פשוט בג בתוכנה. כלומר, יש פרוטוקול, יש תוכנה שמממשת אותו, ואותו, באותה תוכנה היה בג, שהיא לא עשתה את מה שהייתה אמורה לעשות. אז את אותו בג מתקנים, וכאמור, איזשהו תהליך של... היה בעלים לדעות איך. שהמשתמשים של ביטנאם והמשתמשים היותר מיינרים